לנו יש לכל אחד בעיה שהוא חייב להתגבר עליה, כל אחד בצורה אחרת. לכל אחד צריך לשים בשולחן את הבעיות שלו, לפרק אותם ולנסות לראות איפה לשים את הפרוז'קטור בשביל לדעת לתקן ולתקן את זה. כי אם לא, אנחנו מעבירים את הבעיות האלה בירושה לילדים שלנו והילדים לילדים שלהם. 90% זה גנים בגוף, 30% זה גנים של האווירה של המשפחה, ו-30% זה גנים ושליש זה גנים של החברה בחוץ. ואם אתה, גם אם יש לך גנים לא טובים, אתה שובר את הגנים של המשפחה, ואתה שובר את הגנים של בחוץ, אתה יכול להתגבר על כל מה שיש לך בגוף ובנשמה.